מתוקים שלי, צריך להתארגן לישון. בואי נינה, בקי. בואי דור. בקי, בואו נלך להתקלח. אמיר לא משהו, לא? כן, אמיר לא משהו. היפה שלי. יאללה, הם כבר יאללה, בוא גמורים. נעשה דושי. בקומה שנייה. בוא נלך לתאילנד. אתה רוצה ללכת לתאילנד? אוקיי, בואו נלך לפה. תיכנסו. צ'יק צ'יק נחפוף לך, נחפוף לך. צ'יק צ'יק. חלוק, רגע. נשים לך חלוק. אפשר לסדר את החלוק? יאללה. דוח סוף רבעון. נשים פה. מה, מחר חזרה לשגרה? הייתם צריכים לעשות סוף שבוע. אני מאוד רציתי, אבל אין לי ברירה, אני חייבת להגיד. אתם צריכים לעשות... אנחנו שחזרנו, אני לא הלכתי למחרת אתה לעבודה, אמרתי לו בינתיים כאן תנוח התקשרתי לבעיה עם רק כשחזרנו, הפיג'מה כאילו. שלך. אני אלך להכין לכם לא עוד, אתה תיפול. אז עכשיו אני אלך להכין להם אוכל. אז אני מכינה להם את הכרך שהם אוהבים ככה. וואי, מחר אתה הולך לגן? מה לא? כן, מחר אתה הולך ליאנה. אמא, האוכל מוכן? כן, מתודה, בואו. טוב, בואו. מושי, מושי קקי, מושי. הוא רוצה להראות ליווי. את שאלת איפה אתה עושה קקי? אמא, אנחנו באים. יופי, בואו. יש! המבורגר. עכשיו צריך ללכת לישון. כל זה שעשית, נראית זוהרת מאוד. מה, שעה? ברור. בואו. 30 שקל. סוכר בקקה. ישבנו ארבעתנו. לא יד. עשינו חצי שעה, לא היינו מבינים עם הילדות. לא יד לפה. אני וגם יש. 80 שקל. כן. ארבעתנו ביחד, 80 שקל. אז עכשיו אני מתקלחת עם את החלוק שלי וילך גם לישון. אז תודה וביי.